שלום. הסרטון שאני מעלה עכשיו זה שיר שכתבה אותו ילדה בשם מרגריטה טסוב, שראתה אותי שר ופנתה עליי בקשה שאני אכין אותו. עכשיו, אני הכנתי את השיר הזה ושיפצתי אותו קצת. קוראים לשיר היום בו הלכת. מקווה שזה ימצא חן בעיניכם. לא הספקתי לתת לך חיבוק אחרון, ולא הספקתי לומר לך שלום. לא הספקתי להיפרד ממך, וזה הכי כואב לי בלב. מקווה שאתה יכול לשמוע אותי, לשמוע את זעקותיי אליך, לדעת להבין שאני רוצה אותך כאן איתי, שאתה רואה אותי, שומע ויודע. היום בו הלכת והבנתי שלא תחזור, הכאב הזה שפועם בי חזק לעולם לא יעבור. באותו רגע הבנתי שזה הסוף, שהנורא מכל באמת קרה ואין דרך חזרה. עכשיו אתה הולך, עכשיו אתה הולך, אתה לא תחזור, אני יודעת. רוצה אותך כאן לצידי, רוצה אותך כאן איתי, לפחות לעוד דקה קטנה אחת. הלכת לעולם אחר, עזבת לעולם מושלם, מקום עליו אף אחד לא יודע. לא יודעים איך, מה ולמה, ואיך בכלל כל זה קרה. היום בו הלכת הבנתי שלא תחזור, הכאב הזה שפועם בי חזק לעולם לא יעבור. באותו הרגע הבנתי שזה הסוף, שהנורא מכל באמת קרה ואין דרך חזרה. אני אותך לא אשכח, לעולם תזכור, לא אשכח את האהבה שלנו, את החיבוקים שלך ואת הרגעים הכי קרובים. היום בו הלכת והבנתי שלא תחזור.